בפרקים הקודמים של וובלי לייף. שלפתע, משום מקום, סבתא נכנסה לי לחדר. אמרתי לה, סבתא, אני אמצא עבודה, אני מבטיח. אבל לה לא היה אכפת. וזרקה אותי החוץ. סבתא שרירית. אני קונה חתול, יאללה. נראה כמו סוניק החתול. יו יו, ממש סוניק. בוא נראה רכב. חברים, אנחנו פה בבית של סבתא שלי. נראה לי סבתא? וואו, מה זה? ראית את זה? ברקים, כן. מה זה? היא מלא. בוא, בוא הביתה, בוא, כנס. הנה סבתא. סבתא, אני הצלחתי, אני בן אדם מצליח. היא אומרת, היא צועקת עליי לצאת ולעבוד, אבל סבתא היא עוד גשם. רגע, רגע, זה גם סבתא שלי, אבל אז אנחנו, זה אומר שאנחנו... רגע, רגע, שאני מחזיק אותה, היא אומרת, שחרר אותי! Let me go! שחרר אותי! תראה איזה חמוד, תראה את סוניק החתול. מה זה, there is a new island out there to explore. יש אי חדש, יאללה בוא. You can do it, יאללה בוא. תודה, סבתא. תעלה, בוא. זה שלי. תפס, תחזיק, תחזיק לי בגב. רגע, יאללה. באמת ממש איתי. כן. אתה נראה לי רץ יותר מהר מזה. בוא נגנוב אותו, GTA, יאללה. יאללה. טוב, המטרה שלנו היא לעבוד, להיות מיליונר. וואו, תראה איפה אני, איפה אתה? מה, איך הגעת לשם? הנה, טרמפולינה. יאללה, סע. לא, חתול. רגע, מה קורה עם סוניק? סוניק רץ מהר, שכחנו. רגע, רגע, רגע. רגע, יש אי, יש אשכרה אי שלא גילינו, יש עליו סימני שאלה. סימנתי במפה. זה מעננים? אני רואה. כן, זה סימני שאלה. יאללה, סע. רגע, מה הכיוון? זה לא הכיוון. לא תוסי, זה המים. זה גם לא הכיוון. רגע, זה לא הכיוון? כן, לא יודע, אני לא רואה את נגלי מה שסימנת. תפסיק, מה אתה עושה? צריך איה, בטעות, בטעות. מסתכלתי במפה. תהיה לדרוס את החתול שלי. רגע, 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 הנה, הנה, בוא, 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 צא, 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 יש שם ספינה, אולי אפשר לנסוע בספינה. הקובע שלי יוצא מהאוטו, תראה. נפלתי. מה איזה ספינה? בוא, בוא, צריך ספינה, מה, מה זה איזה ספינה? צריך לשוט לשם איכשהו, אתה לא יכול לנסוע. האוטו, נו. הנה, הנה, יש פה אופנועי ים, אופנועי ים, בוא לפה. יש פה משימה של אופנועי ים, אתה רוצה? פה סוניק. עבודה, יש פה עבודה, אופנועי ים. זה מרוץ. Race to the next checkpoint. יאללה, גו. רגע. זה מרוץ בינינו, אבל. 2, 1. בוא, לך מפה, לך מפה. היי, מה אתה עושה? לך מפה. לא, זו זירני. עזוב, אז אתה מכוון עליי. היי, לא, תהיה ישר, אחי. היי, היי, היי. היי, וואו. היה, התהפכתי. ביי. התהפכתי. מצוין. היי, אני לא מצליח לזוז. זה לא פייר, אני מת. תסע עם סוניק החתול, איפה הוא? הוא רץ על המים, אני לא רואה. רואה, נופלים פה ברקים גם תוך כדי. אתה יכול לעשות שיהיה, תעשה פקודה שיהיה שלא יהיה גשם. איך? מה זה, מיינקראפט? תשמע, זה לא נגמר. אני בא אליך, חכה. תבוא. אל תחבל לי במרוץ. אני משקיע פה, אני רוצה את הכסף. היי, היי, התהפכתי. לא, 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 כל המרוץ. כל הזמן שהשקעתי. התפוצץ ברק על המכונית שלי והיא התפוצצה. לא, לא הצלחתי. עזאזל. אני בא לאסוף אותך, חכה. מזבזנו את כל הזמן הזה, כלום. איפה אתה? אתה באי שם? אני פה ליד הזה עם המשקפי, המניאק, איך אני הורג אותו? אני בא אליך. סוניק, צא עליו. לא כזה שימושי סוניק. טוב, בוא נראה, אנחנו צריכים לאי החדש. אני בא אליך. למה צריך מסוק, מה? כדי גבוה? יש פה מטוס. אני בא אליך, נו. אבל מה זה? זה מסוק, אני לא רוצה מסוק, אני רוצה את המטוס פה. בוא. אבל יש פה מטוס. בוא, כנס, בוא. מה כנס? אני בהליקופטר שלי, עזוב. טוב, קצת. טוב, הליקופטר, אני אטוס במטוס. איך ממרים? איך ממרים? אי. פוצצתי. אני רואה אותך. אני חי. טוב, הגענו לאי החדש. כן, הגעתי. זה בדיוק מה שרציתי. אתה אמת כאן, כדי לא צריך איזה הליקופטר, בוא בוא. פתאום אתה רוצה שאני אאסוף אותך. עוד מילה אחת אני שולח עליך את סוניק, בוא. יאללה, בוא נהיה, סוניק אף? איפה הוא? וואלה, מסוף, זה בסדר. אוי ואבוי, הוא נעלם, איפה הוא? אוי, לא. איה, מה אתה עושה? בטעות. וואטה פאק, מה זה? לא ניגענו. סוניק? לא יודע, טוב, אפשר... היינו! אתם למעלה? אני נפלתי למטה, רגע, אני בא. יש פה בלום פורח, אתה רוצה אני אסוף אותך עם בלום פורח? טוב, יש פה עבודות, משימות, משהו? לא יודע. יש פה משהו קדוש. מה זה? יש פה דלת, קצת שבורה. יש פה אותו גלידה. וואו, כסף! מה זה? איך אומרים? מה זה הבית שם? אוי, הצלחתי! וואטה פאק. וואו, בוא תעלה, בוא. יאללה, תחבר אותנו. מה עושים פה? מה, איך אני? איך זזים? הנה, אני זז, אני מפחד. אני מה אתה עושה? למה? רגע, מה היה שם למעלה? בדקת? כן, זה פשוט קיר כזה שבור. אפשר להתפוצץ עליו אולי. תראה, יש פה פצצות. אתה רואה את זה? רגע, למה הוא דלוק? זה לא קיר שבור, אחי, זה פסל מזהב. מה הייתה פסל? לא. זה קיר. אולי צריך לעשות עם זה משהו, אבל. הנה. זהו, זהו. הולך להתפוצץ? נו. זה נשבר קצת. אפשר להזיז את זה? בוא נרד. סוניק. אני מתעלם לגמרי מזה שרשום לו פאץ' על השם, הוא לא סוניק. כן, אחי, מה פאץ'? אני לא רואה פאץ'. זה סוניק. לא פאץ', כן. איזה, מלא, אנחנו נרדים למטה, יש פה שיניים. יש פה שיניים. אוי, זה עמוק. זה מה שהיא אמרה. הגענו. מה זה? מיינגאד, ראית את זה? רגע, רגע.
עכשיו! וואו! רגע! נו, יאללה, זה נפתח! יש פה דברים, מה זה? מה זה? לאן סבתא שלחה אותנו? מה? מה? זה מראה כאילו? מה זה? נראה צריך לכוון אותה, כנראה שזה לייזר או משהו. אני אפשר לסובב אותה! תראה לי, מסובב את זה! כן, יש לייזר, צריך לכוון את זה לאן שהוא. רגע, בוא נראה, לאן צריך לכוון את זה? הלייזר צריך אולי בד... פה! בטח פה! אוקיי. יאללה, אוקיי, זה פאזל, קדימה. רגע, הנה. יש פה לייזר, יאללה, תסובב. הצלחנו! מה זה? זה? אוקיי, זה כנראה הוראות לך לפתור משהו, אבל... צלם את זה. איפה? צלם. אוקיי, רגע. צילמתי. יופי, עכשיו מפה, פתח כאן. רגע, אוקיי. לא שנייה, קלעת אותי. רגע, גם פה יש, באמצע, אתה רואה? גם פה יש אבל. אוקיי, הנה, תפתח. נו, מה, אתה מטומטם? כן, אוקיי. עוד חדר. תיבה, וואו, קיבלתי מתנה, כובע. יש לי הרבה כובעים. רגע, יש 3 מתנות עכשיו. אוקיי. אוקיי, הנה, זה כשתפליץ, אני מוגן עכשיו. הנה, עכשיו אני קולה אותך, ימניה, אה פאק. כמעט קלטת את סוניק, אחי, תתבייש לך. אוקיי, עכשיו זה אני מניח? יש פה גם, יש גם זהו, המרכזי נראה לי פותח את האחרון, לא? או, הצלחנו. טוב, יש לך את התבונה? תלך לפתור את זה? יופי, מצוין. אני מניח שזה... כן, זהו, אני מנחש גם. איפה האוצר שלנו? איך סבתא יודעת על כל זה? כן, אה? באמת לא, היא לא יודעת, היא לא אמרה לנו. היא אמרה לנו לעבוד במקום לחפש את זה. אוקיי. אוקיי, עצור. אוקיי, כן. אוקיי, לפי התמונה... אני אחריך. אנחנו צריכים ללכת על הבלוק הזה. אוקיי. אוקיי, ואז אנחנו צריכים... תראה, תהיה צוניק, לא אכפת לו. ואז אנחנו צריכים ללכת לכאן. אוקיי. ואז לפה. ואז לפה. כן. אנחנו עכשיו פה, ואז לכאן. אוקיי. אוקיי, ואז 2 קדימה. 2 קדימה. ואז הכל הכי ימינה. הכי ימינה. אוקיי. ואז 1-2. 1-2. ואז 1 פה, והגענו. אוקיי, אני... וואו! נשבר, באתי לבדוק מה קורה, אני דורך עליך לא נכון. יופי, זה הרעלם. אז זה... יהיה פאזל, מה זה עכשיו? כנראה צריך כדור. אוקיי, אתה מסובב את זה, כן, אוקיי. אוקיי, בוא נראה. זה לא נראה קשה מדי. מה זה, יש שם איזה... מה זה פה? רגע, הנה, יש כדור. לא, יש פה כדור. יש פה תיבה, יש פה תיבה. תיבה? קיבלתי. אני רוצה תיבה. קיבלתי חולצה. תראה לי. יש גם כסף. לא, אני נשאר עם הכובע שלי, אני אוהב את המסכה. טוב, אני פותר מנתנת את הפאזל פה בזמן שאתה עושה שטויות. מה עושים פה? תעדכן. אני פותר את הפאזל, לא יודע מה אתה עושה. הנה. לא, הצד שני, המכוער. רגע. הנה, עכשיו תעלה את זה חזרה. אוקיי, יופי. עכשיו צובב. כן. שיפול. תמשיך. נו. תמשיך. הכדור! הוא אצלנו. הוא זוהר. היי. לא. אני רוצה. אני אקח אותך, אתה תיקח את... לא! שלי! שלי, תעזוב אותי! עזוב! עזוב! רגע, אם אני עוזב אותך... אם אני עוזב אותך... נו. לא משנה, אני לא עוזב אותך. רגע, תן לקחת את הכדור! לא! אתה לוקח את הכדור? אני לוקח אותך. לא, רגע. אבל תיתן, תעזוב לי את הידיים, אבל תעזוב לי את הידיים. לא. טוב, נו, קח. שלי. טוב, אני לוקח אותך. שלי. שים. אהה, וואה, רגע, מה, נופלים כדורים? לא. שזה רק אחד. יש פה עוד אחד למעלה, אני מפחד. אני חושב שזה ירדוף אחרינו. אז בוא מהר. זהו, שמאלה! שמאלה! הנה! בוא מהר! סוניק! סוניק הכי מהיר. סוניק! ימינה! בוא, ימינה! וואו. למרות שזה לא עושה כלום, כן, זה סתם מוחץ. כן, זה מבזבז לך זמן. לא, הזמן, עכשיו מהר. ימינה! יש עוד כדור, ימינה! נו, אנחנו ממשיכים לרדת, זה לא נגמר. כן, זהו, אני לא... בטח זה יהיה בשמאלי עכשיו, הנה. מה זה, מי שם פה כל כך הרבה כדורים? אני לא מבין, גם נראה לי זה אותו כדור עושה הלוך חזור, או ש... בעצם זה יורד. איך הוא עולה? אולי יש לו מעלית שם בסוף. יש לו מנוע. לימינה מהר! וואו. רגע, הנה, עכשיו אנחנו עולים, לא? הנה, נגמר. זה של החיים הנצחיים, חיי נצח. תראה את הכדור. תראה את הכדור, אם ממשיכים לבוא. מה חשבת? תראה כמה יורק. אוקיי, זה אותו חדר, אוקיי, נראה לי. לא, זה לא אותו חדר, מה יש פה? סתם, נכנסתי לאיזה חדר, אין פה כלום. טוב, בוא, צריך למצוא חדר שיש פה. אולי צריך פשוט לקפוץ לתוך ה... לא, חכה, אולי בחדר השני יש. זה לא אותו חדר, אמרת? לא, זה לא אותו חדר. יש פה מקום שמוביל לחדר. כנראה שפה זה ההמשך. אתה בטוח שזה מבוך. פרובבלי, כן. מה זה? משהו זוהר, יש פה כדור. אולי צריך לזרוק את זה לתוך המפל. מה, לא? מי זה חשוב? עוד, זה לא כדור, זה פצצה, אחי. לא פצצה, משאיר אותו פה בינתיים. זה פצצה! זרוק את זה לתוך המפל! זרוק למפל! אוקיי, פאק, נפלתי גם! לא, טיטו! זהו.
איפה אתה עכשיו? אתה פה, אוקיי, וואו. זה צריך להיות כל הדרך חזרה. אולי הפצצה עשתה ריספון שם? אולי, צריך למצוא איפה צריך לשים אותה בכלל. צריך למצוא איזה משהו שבור או משהו כנראה. בעיה עכשיו, כי אם הפצצה לא צריכה להיות שם, וזרקנו אותה לשם. כן, אני אמרתי שלא צריך. איך תביא אותה? בינתיים אני גם לא מוצא מקום לשים את זה. לא, אני רוצה שאני אקפוץ לבדוק אם הפצצה שם. לא, הפצצה לא פה, אחי, הפצצה לא פה. איי. אז אתה אומר זה היה סתם. יש פה טבעה. איי. קיבלתי בכנס. מה, רגע, חכה לי, חכה לי. אני לא יכול ללבוש את העלים האלה יותר. או. איפה אתה, אחי? יאללה. לא יודע, אני הולכתי פה לאיזה חדר. או, יש פה ירידה. טוב, אני חוזר כדי להביא אותך. בסדר, אני חוזר. אז סבך אותי, נו, זה דרך ארוכה. דרך ארוכה ומסודרת. כן. מבדלת. אה, אני ראיתי לאן הלכת, בסדר. טוב, את החליפה שלי, תראה. זה מגניב אני. שיש, שחתיקה. אולי הפצצה הייתה צריכה להיות פה, פיקו. יאי. אתה באמת פייקת או שחיכית אותי? אתה רואה את כל הסימנים האלה של הפיצה, של השמש, מבור? או, דלת, דלת. רגע, חכה לי. זה חזרנו? לא, אוקיי, לא. היי. היי. סוניק בא איתנו לכל מקום. אוקיי, אל תיפול לפה. מה זה? מה זה? זה יש כזה של לזכור? הייתי למעלה דברים נתלקים. אוקיי. תעשו את עבודות, לא עשיתי את כל הפאזלים האלה, טוב, בוא נראה. כן. הנה, הוא התאפס. הנה, מה זה? מרבולת עין, מרבולת עין. אה, זה סיימון סייז. כן. מרבולת עין. עין. מרבולת. יאללה. מרבולת עין. מרבולת. יואו, זה נפתח. מרבולת עין. מרבולת. מרבולת עין. מרבולת. מרבולת. וואי, איך אני רוקד פה, זה ממש DDR. יאללה, נו, מרבולת. עין. עין. מרבולת. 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 משולש. משולש. תולעת. מבוך. תולעת. אני אומר, אני יכול לקפוץ את זה. לא, אתה לא יכול. מרבולת, משולש, תולעת, משולש. משולש. איך זה התחיל? מרבולת? מרבולת. מרבולת, עין. עין, מרבולת. מרבולת, משולש, תולעת, משולש. וואו. או, הצלחנו. הכל נדלק. איזה קטע שיהיה להם לדים בתקופה הזאת. או, זהו? יש פה כסף לפחות? חמש? זה הכל. רגע, יש פה עוד אחד. ו... רגע, מה? עוד אחד. אוקיי, חמש. אז זה לא הרבה כסף בכלל. רגע, יש פה עוד משהו בהמשך אולי? או שזהו, סיימנו. תהיה כמה זהב יש פה. תעזור לי לקחת את זה. רגע, מה קורה כשנוחץ פה על הכפתור? זה פשוט יכול להתלבש. הכפתור הזה? מה זה הכפתור? לא יודע. בטוח יש פה עוד משהו. מה, ככה זה נגמר? באמת כן, זה לא... לא כזה עשירים. אני אומר, הפצצה הייתה לי איזה חדר סודי שפספסנו, אבל איך יוצא מפה? הנה, זה מה שהכפתור עשה. אוקיי. הגיוני. חכה לי. לא, להתראות. לא, ימניה, חכה לי. זה הקטע שאני בוגד בך. לא. לא, ימניה. יחרה, למה? אני לא יודע איך יורדים. סוניק נשאר איתי. סוניק אף, אחי. סוניק פה. רגע, ואם אני לוחץ על הכפתור? היי, לא. יופי. לא, רגע. אם אני לוחץ. אני עולה. מה? לא, לא. הנה, הגעתי פה לאיפה. לא! טוב, סייל, אני עולה. לא עולה, יורד. ניסיתי לעבוד עליך, אבל זה לא עבד לי. עכשיו אתה יכול. בסדר? חוץ? בסדר. תודה. בוא נראה מה קורה אם אתה נופל. היי, עזוב. תראה, יש פה דלת למעלה, תראה. מה זה? רגע. אז אנחנו שהגענו. מפה נכנסנו, נכון. הנה הכלוב. היי, יום. האור של היום, אני לא רגיל לזה. טוב, בוא נראה, בוא נעשה איזה עבודה נורמלית, לפחות אחת. רגע, מה זה פה? בוא, בוא איתי, בוא. רגע, מה זה פה? מה זה? זה סתם מדרכה? סתם מדרכה. רגע, מה זה, מה זה? בוא לפה. מה? זה מים, אחי. יש פה מים, אבל יש פה מפל. אז מה? מה כן? אני רוצה לעשות ריספון במקום אחר. אני נסחף. טוב, בוא לבלון הפורח, בוא, אנחנו יוצאים, אנחנו הולכים לעשות עבודה. פוץ על הבלון, עכשיו מהר! היי, יותר... רגע! קח אותנו למקום בטוח. מה אתה עושה? איפה זה מקום בטוח? הנה, שם העיר. אני מחזיק לך את הראש כאילו? לא הבנתי, שאתה סתם כך. אני לא יודע. אני זהר, תבין. אני מחזיק, היד מתעייפת לי. מה אתה עושה? מה אתה עושה? רגע! יש פה תותחת, אני יכול לראות את עצמי. ביי. היי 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 היי. יאללה ביי. סוניק בוא, כנס איתי. את אוטו למחזר. וואו. אתה ציפה במים. מה? לא. מי תכנן את זה? אני במים. לא. לא. אני מת. טוב, אני בעיר. יאללה, עבודה. בוא. אני בא. תוציא את הרכב הכי טוב. לאן הולכים? אני הולך לעיר הגדולה, אני לא יודע מה איתך. אבל בוא איתי. בדרך. מה אתה? אתה לא רואה? לא. אני בכדור פורח. הנה אתה. אתה רואה אותי למטה? בערך כזה. קופץ פה. אני קופץ מהכדור פורח. יאהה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 ה
קיבלתי מכה במוח. במוח? אני בא לעשות אותך. מה זה? מה קורה? אני רוצה. תעלה לך. יאללה בוא, זה כל כך מטומטם. בוא לעיר, בוא. 30 פה, 30. אה, תעת. בוא נה, סוניק, תעת כפרה. סוניק מטורף. מה זה? תראה אותו עם האופנוע, חושב שהוא מגניב. כנס בו. וואלה, קפצתי על המוח שלו. יש פה משהו כזה, מתחת לאדמה, יש שם משהו? רגע, איך אני יורד עכשיו? מה? סגור נראה לי. לא, פתוח. פתוח. יש פה עבודה בכלל? יש פה רכבת. אבל עבודה. אני בשירותים נראה לי. טוב, אני אבוא למעלה. סוניק פה. סוניק תמיד פה. הצילו! טיטו! מה, איפה אתה? הוא לקח אותי. אני בא. אתה לרכבת? לא, אני מאחורה. אתה רץ אחריה? אוקיי, בהצלחה עם זה. זה לא מה שרציתי, איך עוצרים את זה? עם הקופצני? כן. נראה לי הגעתי לאנשים. זה די איתי. הנה נהג, ימניאק, חטפת אותי. טוב, בוא נעשה עבודה. אני רוצה, אבל אוקיי, נראה לי חזרתי לאותו מקום, אתה יודע? כן, אני ממש... עשית סיבוב? אני עושה סיבוב פשוט, כל כך שימושי. לא, זה לא סיבוב, לא, זה לא באותו מקום. אבל זה ממש קרוב. טוב, עבודה, כן, הנה, יש פה עבודה, יאללה. שלום. שלום. Welcome to the bank. We're best customers. לא, אני רוצה עבודה, לא קסטומר. בוא נלך לחפש עבודה. הנה, יש פה מתוח משהו בתוך הדיסקו. איי, איי. עבודה, תראה. מה הוא רוצה? היי, וובלי פרנד. הוא רוצה שנשמע את השיר שלו, לא יודע, אני דילגתי על זה, יאללה. אוקיי, צריך לעמוד על הריבועים כשנדלקים ב... לא לפספס יותר מדי ברצף, אוקיי. יאללה, לקחתי. מה עושים? לא הבנתי. נראה לי, צריך לעמוד על אלה שדלוקים. הנה. לא, אלה שיש להם ריבועים. אוי, שיט. רק שהם מלאים. היי, אני רקדן מעולה, אני רקדן נפלא, רק תנו לי הזדמנות. אוקיי. כמה זמן צריך לעשות את זה? לא יודע. פספסתי. שיט, פספסתי גם. אוי, זה מתחיל להיות מהיר. בוא נה, אני תותח. היי, שיט, מתי זה נגמר? לא יודע. שיט, פספסתי אחד. שיט. אבל מתי נגמר? מקווה שזה הרבה מאוד כסף. גם אני. מה הכניס? בעצם למה שזה תהיה עבודה בכלל? אני לא יודע. שיט. זה משימה, לא יודע מה עבודה. שיט. יכול להפסיק לפספס? זהו. נגמר? הצלחנו? כסף? טוטלי אוסו מוב. מגניב, אתה אחלה גבר. You own the dance floor. תביא את הכסף, ימניאק. אוקיי, 40. זהו. תמיד זה נחמד, 40. בוא נראה. אני אוכל לאמץ עוד סוניק ככה. פה איזה כספומט באיזו, אתה רוצה לקחת את ה-40 שלי? אני רוצה, כן, אבל אתה רוצה שאני אקח את ה-40? אכפת לי. יש פה בנק, אמור להיות פה כספומט, לא? ההיגיון אומר. שלום. הפקיד, אוקיי, זה עבד. טוב, נראה לי זהו, נראה לי עשינו מספיק. רגע, בוא, יש לי זה, לקנות אולי משהו, לא? אתה רוצה לקנות בית? אין לי מספיק. גם לי לא, אבל בוא נראה כמה עולה. בוא, תעלה לרכב שלי, בוא. יאללה, סוניק, רוץ מהר! איזה גבר. מה אתה עושה? וואו. רגע, זה לא מפה. עברת באדום. אז מה? תראה, אני הולך להתעקע באופנוע עכשיו. סוס! הוא כזה, תודה על הבוסט. זה נראה שמפריע לו, כן? רגע, זה כן היה משם. מפה עשינו את המשימה עם... איך פה זה החנות חיות, אתה זוכר? נכון. וואו. אוקיי, אל תדאג, אני יודע לשלוט על הרכב. הנה הפץ. אני יכול לקנות לי חיה. רגע, יש פה בית. בכמה? בוא נראה בכמה? וואו, 1,000, אוקיי, לא, אני לא קרוב. אני חושב שאני אחסוך לזה, אבל אם אתה רוצה, בוא, תקיר לעצמך חיה. לא נראה לי, יש לי מספיק, אבל בסיידר. אני חוזר פה עם סוני כולו דרוס וזה. מה עשית לו? הנה, אני רוצה להקביש המבורגר. אבל אתה לא יכול, צריך משימה בשביל. Hint to unlock. ארנב, 500, וואה, יקר. כמה לא לי החתול? החתול, לא יודע. 500 גם, וואו, הייתי עשיר אז, אפילו דג על גלגלים עולה 600. טוב, נראה שאין לך כסף, אני חושב ש... נשאיר את זה לסרטון הבא, כן. טוב, בקושי נהנתם, תתנו לייק, ויאללה, נתראה בסרטון הבא. ביי.